Shabbat. אסור לנקוס רק מפסקי תאווה תורת אתנו. אונה פרסונה, אין שבת, אז פה זה נושא קיובי. מותר. תניה ספצע זה מיק, פיקוח נפש, תזכי יסוד, תומות גוי. אלגוי זה מה זה? הצלה זה גרו נאי. תמיד איזו תניה ספק. זה תניה דודה, תומה על התרחטה, תומה על התרחטה. כמו פונקציונה. אין פינל תומות הגוי. זה גוי היא על הספיטל נבלת, בצלון פדיר, פפלס, פירמה, קואטרו, פירמה, זה תיתה פירמה. תינון אינטרה. תניה דודה, פירמה, או לא פירמה, אטרה, זה מרמח אלה, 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 מוכר חפה. זה תעצון טוב, אלה, דיכו, נוי פורמה, תינו פירמה. אין פינל פירמו, איזה פרט אינטרו, קודם זה אינטרו, סמדיקו שחירון, האב, ספוי זה סליירון, אירה פדיגו דווידה. קורטון פסה כבר כמר, ותולו עוד אותה סיירון דחירון, סלטל והספרה פוקית אומת, לא נציא תביני רכי, עוד תולה. איזה כי דחירון עוד סמדיקו. והאוריתה, סתם עציפה, ויציאון אותו תוספתי, קודם גרנדה, ויציאון אותו. אין בינו פרט וגונטר, כי יש הערכה. נתון. סייה היא ספק בכוח נפש. או ספק ספק הזה בכוח נפש. או ספק ספק ספקה, זה בכוח נפש, היא סטרה. כן, זה הערכה. ספק. טוב עושה הירור. אין נזיתה גמל טלפונו ולא נזיתה שמדה על הגוי הרבה. נזיתה מס ופידוקיאל. לא הידודה כי נזיתה תומר את הרחת הפוקס איזו, זה תרדר, אז אתה רגלל קונה איזו, תומר את הרחת. כן תרחת. אה, זה קרדיט. כן, תרחת, אני לא יכולה להגיד. איזה ספויס את הפירמה רפידו. איזה ספויס, קודם איזה בצד, אין פה, אי פועדה פרער קון החפה. כן, זיתה. אבל ארץ התפרסונה הייתי לכם. זה פריגו דווידה, ספק, ספק, ספק. נועה זה פרקו נעדה עד אנש. ההורה, אל הרגלון הקוסה כסבואנו כסבר, פרטוס מחיקו. אין לספיטה נגבל. אל זיכו זה אלה קומפר פרעזוס, אונה קמרה. ואיזה קמרה, זיכו דקציגון נעלה סירבא, זה לא תביאה, איזה פרמיה לנו לדעת. אל, אי דוס תסיגוס. ואלו פירמה, ותבן גרבה, לא ספלם רזה, זה לדיסיר, זו עושה אובליגטוריו, וזו בא פגר, תודות, תודות, אטרנות, ואלו פירמה, גרבה, אסיר ופרעזו, ואלו דיכו לחפה, מה היא נגמונה פרובלמה? ואלו דיכו גרסטר, שותן עשה לפי, פרסיפר תניה, אלו תיאנה, דיסקוסיונס, אין שבת, אין שבת, כל יהודים רוויחיוסות, ונא, וסיימפר סלה קוסה נועה סבין. תרונס וקוסה, איזה פורמה, את הלי, וסיביר את דוס וסיגוס, קונפירם, כפירמר לו, וסביין סיגון הלי. תרונס ועשת נסית עשר, לא? אתה מגן לו תרדר, את השם. אנחנו נסמו את הרדה אותו, איזה? A ver, Phil, ya, dame la pez, vino a la cobra asunto. No, ahorita lo estás. ותראו סד פולארטי. קלמה. יו דיכואל, זה פה את השם לעשות את הכל הפירמה. תניה פיליגו לבידך. כל הפירמה, כן את איתה אתם. פירמה קונמנו הזכרדה, ואז הרבי. ואז איזה רבנן, זה לא היה כולה פרובלמה. בואי את הפירמה. פירמה על הסר, עשי, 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 עשי. איפה זה לפירמה, פה זה סליר, לא היה כולה פרובלמה. קונה את זה הפירמה. איזה דיכול, פירוקי פסו, דספויית זה איזה קורו, מה לא קורו, כי סביות ונראה, וגוד אבידה, פידירו נהל אותו פירמה. נוסי קואטרו, נוסי ויסנטה, כנגד ארבעה אבנים, דיכול עצובה, נשית המס. אי דיכול, נו פירמה, כנראה עצובה. אני פירוקי פירמה, אבל סביות ונראה, וגוד סזו, זה הפליגו נדה, זה נוסי פטרון, לפינה נולדה, ואפילו מצאי שבנו פידירו נפירמה, שלמד אלונס. כי איזה סיר את הפירמה, תני אתם פה ולסטו בהם, ותיכו כפויידה, נופן, עשרה מת קוסה זה מה? לא היה רק קוסה, כן, איזה סיטה. כי זה הבאת את איזה סיטה, אבל זה שפויד, כי לא היה פרו פריגרו. אנטה, זה סיטה עשה רפידו, עשי, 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 ותמינה, כל איזה רודי. בסדר?
Esta cosa necesita saber, no entrar. ¿Qué hospital es el de observatorio? Sí. ¿Cuál ABC? Igual, porque... No, para saber si la señora esa de la cámara, por eso... Ah, detalles hasta ahí. Ah, no sabe bien. Okay. Sí. Ahora, otra pregunta, con eso va a terminar. Unas personas se gustaron, escucharon, el Jajam dijo, de Betacneset tiene que duchar, con el Betacneset es igual como que duchar de Betavigdad, de es que duchar de la Torah. Este, yo voy a decir una cosa, tiene poquito razón. Hay algunos poskim que dicen que sabe de cantar y que sabe de la Torah. Pero la mayoría de los poskim, y también en mi libro escrito, es solamente de Rabanán. Kedushat Bet HaKnesset es solamente de Rabanán, no es Kedushat de la Torah. ¿Qué ganamos o qué perdemos con este saber este? Cuando hay dudas, otras cosas para construir Bet HaKnesset y que venderlo, qué forma, sí. Necesitas saber la halajá, que Kedushat Bet HaKnesset es de Rabaná, según Rashba, Ridva, Rambam, Maros, etc.